טוב. בקשר לשאלה שלך, אם אתה אוהב כמה דברים. אני הולך, יש לי גישה דומה לזה, אבל הגישה שלי, לא ללמוד מה שסובלים ממנו. אם יש כמה דברים שאתה רואה, אני, קודם אני עושה ואני מתאהב במה שאני עושה. אלא אם כן, אני סובל מהדבר הזה, ואז אני הולך לדבר אחר. זו התשובה שלי על הדבר. כן, זה רק המיקרופון של משה. זה המיקרופון שלך? טוב, בוקר טוב. אני מקווה שהמופע יהיה לרוחכם. אני כל כך נמצא תחת הרושם של הדברים שקודם, קשה לי להתרכז ב... לא, לא, בסדר, אני מדבר לעצמי בקול. קח גם את השם. ליתר ביטחון, יש פה המון אנשים. לא, אני מתלהב ואני פוחד שאני אצעק חזק. בינתיים אתם יכולים להיכנס, יש מקומות, אתם מוזמנים לצאת. טוב, ראשית אני רוצה לברך אתכם שבאתם ליום הפתוח ולהודות לכם. על כך שבאתם בימי גשם, ביום של גשם ושביתת רכבות, ובכל זאת עשיתם את המאמץ והגעתם לפה. ומה שאני רוצה לעשות זה להציג בפניכם את הפקולטה למדעי החיים באוניברסיטת תל אביב, ונסות להסביר לכם את היתרונות שיש בפקולטה שלנו, כי אני בטוח שכל אחד מכם שוקל ללכת למנסה את כל הפקולטות למדעי החיים בכל האוניברסיטאות. אז אני רוצה לספר לכם על הפקולטה למדעי החיים, ופה יש לכם שקף שמראה פחות או יותר את המבנה של הפקולטה. בראש הפקולטה נמצא הדקן, שזה עבדכם הנאמן, שבעצם אני אחראי באופן כללי על כל מה שנעשה בפקולטה, גם בצד האדמיניסטרטיבי, כלומר כונני הרישום, התשתיות, כל מה שנמצא כאן בפקולטה, וגם כמובן, מה שיותר חשוב, על הצד האקדמי, שזה כולל את התוכניות הלימודים שלכם. אני אחראי, לא שאני עושה כל דבר בעצמי, אבל אני אחראי על זה לגבי תוכניות הלימודים, לגבי הרישומים, לגבי המחקר, לגבי קבלת סגל חדש לפקולטה וקידום הסגל שנמצא בפקולטה. כל הדברים האלה נמצאים בתחומי אחריותי. כמובן שאני לא יכול לעשות את הכל, ולכן מתחתיי נמצאים כל מיני גופים, ועדות, ראשי ועדות, ראשי מחלקות וכולי, שמצילים את הסמכויות להם לעשות את זה. יש לנו כאן בפקולטה שלנו, יש 6 מחלקות, זואולוגיה, ביולוגיה מולקולרית ואקולוגיה של צמחים, ביוכימיה, ביולוגיה מולקולרית, נוירוביולוגיה, חקר התא ואימונולוגיה, מיקרוביולוגיה מולקולרית וביוטכנולוגיה. כל המחלקות האלה הן בעצם יחידות אדמיניסטרטיביות ש... ביחד הם מהוות את כל חברי הסגל. יש לנו 95 חברי סגל בכיר, כלומר 95 אנשים שברבות הימים הגיעו לפרופסורה, כן? והם מחולקים לכל המחלקות, ושם נעשה המחקר המדעי בפקולטה, במסגרת המחלקות. תוכנית הלימודים לעומת זאת, ודאי לתואר ראשון, היא תוכנית פקולטטית. כלומר, כל מחלקה... אין קשר כל כך בין המחלקות לבין התוכנית הלימודים. כל מורה יכול לבוא ממחלקה מסוימת ומחלקה אחרת. אם הוא המורה הטוב ביותר שיכול ללמד קורס מסוים, הוא זה שילמד את הקורס. אנחנו עושים עכשיו מאמץ מאוד גדול לכך שכל הקורסים יינתנו על ידי המורים המוצלחים ביותר, ולא משנה מאיזה מחלקה הם נמצאים. במקביל לצד של המחלקות, יש לנו כאן את המשרדים. יש כאן משרד של הדיקן, שזה המשרד שאחראי על כל העניין של הסגל הבכיר. יש כאן מזכירות סטודנטים לתואר ראשון, זה האנשים שאתם כשתתקבלו לאוניברסיטה או שתרשמו, יהיה לכם מסע ומתן איתם, הם אלה שירשמו אתכם לקורסים, יטפלו בכל הדדים האדמיניסטרטיביים שלכם בתוך הפקולטה. הסטטיסטיקה של הפקולטה, כפי שאמרתי לכם, יש 95 חברי סגל, יש לנו 6 מחלקות, יש 9 תוכניות לתואר ראשון, שעליהם נדבר, בהמשך ידברו ראשי התוכניות,
כרגע בשלב, בתואר ראשון יש לנו כרגע 1,200 תלמידים בתואר ראשון, לתואר שני יש לנו 230 תלמידים בקירוב, ולתואר שלישי יש לנו 284 תלמידים לתואר שלישי. כאן יש לנו את הנושא המחקר המרכזיים בפקולטה, אני לא רוצה להתעכב על הדבר הזה, כי זה פחות רלוונטי לגביכם, ואני רוצה לעבור רגע לשקף הזה שמסביר כמה נתונים, שאני מנסה למכור לכם את הפקולטה בעצם, למה כדאי ללמוד דווקא באוניברסיטת תל אביב. ובכן, בפקולטה שלנו יש מגוון מאוד רחב של מסלולי לימודים, ותכף אתם יפרטו לכם את המסלולים האלה. זה אומר שאתם יכולים ללמוד, לבחור לעצמכם את מה שאתם אוהבים, או מה שאתם חושבים שאתם אוהבים, כן? מה שאני אמרתי קודם, מה שאתם סובלים הכי פחות, ממנו הכי פחות. הקניית ידע וניסיון במחקר, אני חושב שהפקולטה היחידה למדעי החיים בארץ, שמאפשרת לכל תלמיד של תואר ראשון שמתקבל פה, לעשות פרויקט מחקרי. בעצם אנחנו מעודדים אותם, לפחות פרויקט אחד, לפעמים שני פרויקטים מחקריים, אנחנו מעודדים את הסטודנטים לעשות פרויקט מחקרי עצמאי במסגרת הפקולטות השונות. אנחנו חושבים שזה מאוד חשוב, ואנחנו האוניברסיטה היחידה שמאפשרת את זה, ואני יודע את זה, משום שאנשים שבאים פה להירשם לתואר שני, בהרשמה לתואר שני אנחנו מקפידים מאוד שאנשים יבואו עם ניסיון מחקרי. מדוע? משום שאנחנו חושבים שצריך להיות אופי מאוד מיוחד לבן אדם לבצע מחקר. ואנשים שגומרים תואר ראשון ולא התנסו במחקר, לא יודעים אם אוהבים את המחקר או לא אוהבים. כי לפעמים לעשות מחקר זה דבר מאוד מתסכל וצריכים לזה אופי מיוחד. זה שאנחנו חושפים אתכם, או את אלה שהתקבלו, או אלה שירשמו והתקבלו לכך, להזדמנויות לעשות מחקרים, כן? זה נותן להם את הם ידעו אם הם מתאימים לזה או לא מתאימים, וזה הם כבר יעשו בתואר הראשון. ככה גם יכירו אותם יותר טוב במחלקות, במידה והם ירצו לעשות תואר שני, אז כבר ידעו, יכירו אותם, ויהיה להם יותר קל להתקבל לתארים מתקדמים. יש לנו גם, אנחנו עושים שימוש מאוד ניכר באמצעי למידה מרחוק. כל קורסי החובה שלנו מצולמים, ואם מתחלף מורה, אז מצלמים אותו מחדש, נמצאים, יש לנו אתר שנקרא וידאו טאו, כלומר, כל הקורסים מצולמים ואפשר לחזור, זה לא בא במקום לבוא להרצאות, אבל אחר כך אפשר, אם משהו יתקשו בזמן ההרצאה, אפשר יהיה לראות את השיעור הזה, כולל המצגות, הכל באתר הוידאו. אז יש לנו שימוש מאוד נרחב באמצעי למידה מרחוק, כמובן כל המצגות בכל השיעורים, נמצאים באתרי הלימוד, ואתם יכולים, האנשים שילמדו, יכולים, יש להם גישה לכל האמצעים האלה. אחר כך באוניברסיטת תל אביב יש לנו מגוון מאוד רחב של שירות לסטודנט, ויש לכם נציגים של אגודת הסטודנטים שנמצאים בחוץ ומסבירים לכם, יש שיעורי עזר, יש חונכות, יש כל הדברים האלה, אנחנו עושים מאמצים מאוד גדולים, שכל אחד מכם שיתקבל, יצליח ויגמור את התואר בצורה הטובה ביותר. ויש לנו, והדבר האחרון שכאן יש במצגת וחשוב שתדעו, יש לנו מסלולים מיוחדים לתלמידים מצטיינים. תלמידים שמצטיינים, אני לא יודע, לי זה קצת קשה לדבר על זה, משום שלכאורה הצטיינות מתבטאת בציונים גבוהים, ולי יש משהו קצת נגד העניין הזה של ציונים גבוהים, כי צריכים למצוא גם, יש גם... לא שאני חלילה וחס שולל לקבל ציונים גבוהים, אבל אני חושב שצריכים להיות גם קריטריונים נוספים, ולאו דווקא הציון הרשמי, אלא יותר משהו דמיון, התלהבות וכל מיני דברים כאלה, כשהציונים לא נותנים ציון בדמיון ולא נותנים ציון בהתלהבות, לכן הצטיינות זה מונח קצת יותר רחב מאשר המצוינות, מאשר הציון. בכל אופן, תלמידים מצטיינים, יש לנו תוכניות מיוחדות שמקדמות אותה, מצטיינים במחקר בעיקר, תוכניות מאוד שמאפשרות להם כבר להשתלב במחקר כבר בתואר הראשון, ומהשנה אנחנו פותחים גם
מסלול מיוחד שתלמידים במסלול למצטיינים, תלמידים יוכלו בעצם לגמור את התואר הראשון בשנתיים וחצי, ובעצם להתחיל כבר את התואר השני אחרי שנתיים וחצי, ולהתחיל לקבל גם מלגה, מלגת קיום, גם כבר החל מהשנה השלישית שלהם, כלומר מאמצע השנה השלישית, כבר להשתלב במחקר לתואר שני ולקבל על זה גם מלגת קיום. אז כל הדברים האלה, כל הפרמטרים האלה שתיארתי בפניכם, אני חושב מאוד מפותחים פה באוניברסיטה, וזה בעצם אחת הסיבות שאתם צריכים לשקול כשאתם מחליטים באיזה מוסד אתם רוצים להירשם. לגבי תוכניות הלימודים בפקולטה, אני לא אתעכב הרבה בזה, אני רק רוצה להרשים אתכם. יש לנו בעצם שלושה מסלולים פה. יש לנו מה שנקרא הביולוגיה התוכנית מורחבת. זה אומר שכל הקורסים הם קורסים בביולוגיה, ואתם תכף יפרטו לכם את הקורסים האלה. זה הביולוגיה מורחב, אתם באים ללמוד ביולוגיה, ולא החלטתם עדיין מה אתם אוהבים בתוך הביולוגיה, אתם הולכים למסלול המורחב, זה המסלול הראשון. אחר כך יש לנו תוכניות מובנות משולבות, תוכניות משולבות, אבל הן תוכניות מובנות. כלומר, יש לכם מערכת שעות שאומרת לכם בדיוק מה, אבל התוכניות הן תוכניות אינטרדיסציפלינריות, אבל הן מובנות. יש לכם ביולוגיה וכימיה, זו תוכנית מובנית, כשיש לכם בדיוק את כל הקורסים שאתם צריכים לקחת, אם אתם אוהבים גם ביולוגיה וגם כימיה, אתם יכולים לרשן לביולוגיה וכימיה, אתם תקבלו קורסים בכימיה, בכימיה, בביולוגיה וביולוגיה, אבל התוכנית מובנית, אין שמה, אתם יודעים בדיוק איזה קורסים אתם לוקחים, דבר דומה, אם אתם אוהבים פיזיקה וביולוגיה, יש תוכנית מובנית ביולוגיה ופיזיקה, יש ביולוגיה ומחשבים, שזה ביו-אינפורמטיקה, יש ביוטכנולוגיה, כל אלה תוכניות מובנות עם מערכת שעות, וידברו איתכם, כל המסלולים, כל ראשי המסלולים ידברו כשאני אגמור. אותו דבר, ביולוגיה רפואה, חקר התודעה, אתם תשמעו על כל זה בעתיד. אז אלה תוכניות, כולם תוכניות מובנות. בנוסף לשני המסלולים האלה, יש גם אפשרות, מה שנקרא דו-חוגי. זה אומר שאתם לוקחים קורסים מסוימים בביולוגיה, וקורסים מסוימים בפקולטה אחרת בקמפוס. אתם יכולים ללמוד אגיפטולוגיה וביולוגיה, אומנות וביולוגיה, לשון וביולוגיה, ערבית וביולוגיה, כל מה שאתם רוצים, אז יש לנו אפשרות, אתם מקבלים סל של קורסים שאתם צריכים לעשות אותם בביולוגיה, ואתם הולכים לפקולטה אחרת ומקבלים אותו דבר בדו-חוגי, את הסל. זה מה שזה נותן לכם, שאתם גומרים את הדו-חוגי הזה, יש לכם תואר בביולוגיה, ויש לכם תואר גם בדו-חוגי, בחוג השני שאתם בחרתם לעצמכם. אם אתם רוצים אחר כך ללכת לתואר שני, אתם יכולים ללכת לתואר שני או פה או בחוג אחר שאתם לקחתם. לפעמים יצטרכו לבקש מכם קורס אחד או שניים לגבי הרשמה, וזה תלוי לאיזה מחלקה אתם תרצו להירשם לתואר שני. ודאי לצרה בשעתה. ובכן, אתם רואים, יש לכם פה מגוון מאוד גדול של אפשרויות לבחירה, שאתם יכולים לבחור לעצמכם, או שאתם אוהבים ביולוגיה, אתם באים ללמוד ביולוגיה, או שאתם רוצים קורסים שהם קורסים שאתם יודעים בדיוק בביולוגיה מה מעניין אתכם, או אתם רוצים שילובים מסוימים, זה הקורסים המובנים, ואם אתם לא יודעים, אתם רוצים שני חוגים, אתם יכולים גם לבחור את הדו-חוגי. ואני חושב שדיברתי כבר מספיק, ואני אתן, יש לכם שאלות עד פה, אז רק רגע, כן. אם אני מתחילה בשנה א' ביולוגיה מורחב, כי אני לא יודעת בדיוק מה אני רוצה, אני יכולה לשנה ב' לעבור לביוטכנולוגיה למשל, או בבחר? אני מציע שתחכי כשדבר האיש הביוטכנולוגיה, בסדר? אני דווקא את ביוטכנולוגיה, אם שתדע מה אני רוצה. ברור, אז טוב. מי יכול לענות על פרופסור דני סגל, שידבר באופן מפורט על יפרט את הדברים, הוא יסביר את הנקודה הזאת. בסדר? כן. אני שואל בכוונה אותך, על הכל, לתלמידים שמעוניינים לעבור בסיום התואר ראשון להתקדם למסלול של הפקולטה לרפואה השנתית, איזה מהחוגים מהתארים המשולבים הכי מתאים? אני דיברתי עם הדיקן לרפואה כשפתחו את הארבע שנתי, ואני שאלתי אותו
האם יש עדפה מסוימת? בדיוק את השאלה שלך. השאלה שלו הייתה, איזה מבין המסלולים הם כדאי לבן אדם ללמוד אם הוא שוקל להיכנס אחר כך למסלול ארבע שנתי בלימודי רפואה? האם יש איזושהי העדפה מאיזה מסלולים ללמוד? אני חשבתי שיגיד לי שהמסלול, יש לנו מסלול רפואה, מדעי החיים רפואה. חשבתי שיגיד לי שזה המסלול המועדף. והתפלאתי, הוא ענה לי תשובה ברוח ההרצאה של עמוס שפירא. הוא אמר לי, לא אכפת לי. הוא אמר לי, ההפך, לפעמים יש לי רצון לקבל אנשים מדיסציפלינות אחרות, כן? העיקר שהם יהיו טובים במה שהם למדו. כי הוא אומר, את הרפואה הם ילמדו כבר אצלי. מה שכן, במסלול הארבע שנתי, הם דורשים קורסים מסוימים. אבל אותם קורסים שהם דורשים שם, הם הקורסים המשותפים לכל המסלולים שלנו. כך שמבחינה מסוימת, זה לא משנה מה שאתה בוחר, כי את הקורסים שהם ירצו שם, אתה תלמד אצלנו בכל המסלולים. תודה רבה. כן. לגבי תואר שני, נגיד, דוגמה, אני רוצה להמשיך תואר שני, או במדעי המוח, או בפרמטולוגיה, ואני לא בטוחה מאיפה כדאי לי להתחיל בתואר ראשון. זה משהו. אם אני לא סגורה לתואר השני. כן, אני אחזור לשאלה. יש כאן שאלה, אדם רוצה, חושב ללכת למסלול מסוים, כבר חושב על התואר השני, בתחום מאוד מאוד ספציפי, נכון? לא משנה. אני אומר תחום ספציפי כדי לעשות את זה כללי, מה הוא יבחר, איך הוא יבחר לעצמו איזה מסלול הוא צריך לקחת. אני מוכרח להגיד לכם שבזה הוא צדק מאוד עמוס שפירא. מה שחשוב, כן, זה להצטיין במה שאתם עושים. אחר כך, תמיד לעשות השלמות או ללמוד לבד, או ידרשו ממך את ההשלמות, תמיד תוכלי לעשות את זה. חשוב, תיקחו את הדברים שבהם אתם תהיו הטובים ביותר. אז אם מישהו כבר יודע מה הוא רוצה, אז שיקח את המסלולים המשולבים האלה שיש להם את הזה. מי שלא יודע, שיקח את המסלול המורחב. כי זה קשה מאוד היום, לדעת, גם המדע מאוד מתפתח. כיוון שסיפרו לכם סיפורים, אני מוכרח לספר לכם סיפור גם כן. יש לי זמן לסיפור קטן? זה לא... התקשרה אליי אמא של תלמיד בבית ספר תיכון בכיתה י' ואומרת לי, הבן שלי, אני רוצה שהבן שלי ילמוד ביוטכנולוגיה. למה? כי הדוד שלו אמר שהביוטכנולוגיה זה מקצוע העתיד. אז אני אמרתי לה, גברת, הבן שלך בכיתה י' הוא צריך עוד לגמור י' וי' ב', ללכת לצבא לשלוש שנים, איפה תהיה ביוטכנולוגיה בעוד שלוש שנים? איך הוא יכול לבחור? תתני לי את הבן שלך. הביא את הבן שלה לטלפון, אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה הכי אוהב? הוא אומר לי, אני אוהב ערבית. קראתי לו, טוב, תן את האימא. הוא אומר, הגברת, ערבית זה מקצוע העתיד. אנחנו במזרח התיכון. עכשיו את מבלבלת לו. הוא ילמד ערבית, אחר כך הוא ילך למודיעין, 8200, כן? הוא יודע ערבית. ומשם כבר בטח הוא ילך לדברים הכי טובים. מה אני רוצה להגיד לכם? אתם צריכים ללמוד... אני אחר כך ניסיתי לראות באמת מה הוא עשה, אני חושב שהוא הלך ללמוד ערבית. בכל אופן, אני רוצה להגיד לכם, אתם צריכים ללכת למה שאתם הכי טובים, מה שאתם הכי אוהבים, מה שאתם יכולים להצטיין הכי הרבה. אם אתם תצטיינו, אחר כך את כל ההתאמות, אתם תוכלו לעשות בהמשך. אם אתם תצטיינו במשהו, אחר כך תוכלו ללכת למה שאתם רוצים. כן, עוד שאלה אחת, אחרונה. טוב, שאלו כאן שתי שאלות, בסדר, את, קשה לי לבחור. כן. יש לי בעיה עם מדעי המוח, אני חושב שתשאלי את האדם שיבוא לדבר על מדעי המוח. ואתה רוצה לשאול? כל הפעמים שהכי חשוב כאילו להצטיין במה שאתה עושה, לגבי הציון הכי טוב, למה היא לקחת תואר ראשון מאוד מאוד קשה, כמו נגיד ביולוגיה פיזיקה, היא יכולה לקחת רק ביולוגיה, כאילו ציון נראה לי יותר קל פשוט, אבל ציון לא משנה, נכון? זה לא כמו בגרות, שציון משנה. ולסיים כאילו יותר בקלות. זה אני יכול לראות לך עוד פעם, אתה צריך למתוח את המוח.
אז אם אתה אוהב פיזיקה ואתה טוב בזה, דרך אגב, בפיזיקה יותר קל בעצם, מי שיודע פיזיקה. בכל אופן, כשם יש תשובה, או שזה נכון או שזה לא נכון. בכל אופן, למה להתאמץ? לא, לא, אני אעשה תואר, נגיד אני אקח עושה תואר שני, אז למה לשבור את ראש בתואר ראשון? טוב, יענו לך, יענו לך בהמשך, בסדר? כי אני רוצה להעביר את ה... אני מסתכרן לדעת מה קורה אצלי בפקולטה, אז אני רוצה לאפשר למורים אחרים גם כן לדבר, בסדר? אז אם לא תקבל את התשובה שם, תבוא אליי אחר כך. אני עוד מסתובב כאן. תודה רבה לכם.